בוקר טוב, בוקר טוב. אומר הרמב"ם בהלכות תענית, צריך לחזור על הרמב"ם הזה כל הזמן, אומר הרמב"ם בהלכות תענית פרק ראשון, מצוות עשה מן התורה, לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור, שנאמר על הצר הצורר אתכם והרעותם בחצוצרות. כלומר, כל דבר שייצר לכם, כגון מצורת ודבר והרבה וכיוצא בהן, זעקו עליהן והריעו. אז יש מצוות עשה מן התורה, שאנחנו מתעסקים עכשיו במצוות עשה מן התורה. היינו מעדיפים לא להתעסק במצווה הזו, אבל זה מצוות שהקדוש ברוך הוא מזמן לנו אותם. יש מצוות עשה מן התורה, ההתכנסות הזאת כאן, והתחזקות הזו, זה מצוות עשה מן התורה. לזעוק ולהריע על הצרות. מה גדר המצווה אומר הרמב"ם? גדר המצווה תעשה הזה. מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות. אז אפשר לצעוק, תפסיק, הקדוש ברוך הוא תעצור את זה. תיקח את זה מאיתנו, תשלם גמול לשונאינו. אומר הרמב"ם שזה לא הגדר. הגדר הוא אחר. גדר מצווה תעשה מן התורה לזעוק ולהריע, גדר המצווה הוא אחר. אומר הרמב"ם, ודבר זה מדרכי התשובה הוא. דבר זה מדרכי התשובה. המצווה תעשה שאנחנו מתעסקים פה עכשיו, לזעוק ולהריע על הצרה, זה חלק ממצוות התשובה. דבר זה מדרכי התשובה הוא. זה מצוות ענף בתוך מצוות התשובה. שזה ההתעסקות שעכשיו אנחנו עושים, מתכנסים פה, אנחנו מתכנסים לחזור בתשובה. ההתכנסות כאן של כולנו זה התכנסות שכולנו כאן צריכים לחזור בתשובה. אז כמובן שכשמתכנסים לחזור בתשובה, אז אני לא מתכנס לחזור בתשובה לעבירות של השני. אני לא מתכנס לחזור בתשובה לעבירות של קהילה אחרת, של אנשים אחרים, של ציבורים אחרים. זה לא המצווה. המצווה היא לחזור בתשובה, וכל אחד חזור בתשובה לעבירות שלו. אז זאת אומרת, דבר זה מדרכי התשובה הוא, הכוונה היא שאני אבין שאני מתכנס פה לחזור בתשובה, כי מה שקרה קשור לעבירות שלי. כי אחרת למה צריך לחזור, דווקא עכשיו לחזור בתשובה? מצאנו עת לחזור בתשובה. אם חוזרים בתשובה, וזה מצוות עשה לזעוק ולהריע, אז המצווה לזעוק ולהריע היא, שאני אומר לקדוש ברוך הוא, כשאני חוזר בתשובה, אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבין שהצרה הזאת היא בעייתית. כל הסער הזה, אומר יונה הנביא, הוא בגללי. הסער הזה הוא בגללי. אבל בעיניים אני רואה שזה גם בגלל ההוא, בגלל ההוא. זה לא מדרכי התשובה. זה לא לזעוק ולהריע. זה עניין אחר. אתה רוצה להיות ועדת ביקורת, אתה רוצה להיות, יש לך עניינים אחרים. אתה רוצה דברים אחרים לעשות. אתה לא רוצה לעשות את מה שצריך לעשות. את מה שהצרה בעייתיה באה. הצרה באה שאני אחזור בתשובה. ואני לא יכול לחזור בתשובה אם אני לא מבין שהצרה קשורה איתי. שיש קשר ביני לבין הצרה. שיש פה צרה, והיא קשורה גם אליי. היא לא רק קשורה ללמה הוא לא עשה ככה ולמה הוא לא עשה ככה. נדבר עוד מעט גם על זה טיפה. למה הוא עשה ככה והוא לא עשה ככה. איך זה מטעה. אבל זה לא דרכי התשובה. וכשרבי הגיע לעיר ושאל איפה נטורי קרתא, שאל אותם איפה נטורי בירושלים, שאל איפה נטורי קרתא, שאל אותם איפה נטורי קרתא, איפה שומרי העיר. תראו לי את שומרי העיר. אז הראו לו את הסנטר, הראו לו את השוטר של העיר. אז אמר זה נטורי קרתא, זה חרובי קרתא. זה לא נטורי קרתא, זה חרובי קרתא. תפלא פלאות. מה הפירוש? מה רבי עקיבא התכוון להגיד? רבי עקיבא נושא כלים ככליו של בר כוזיבא, כך מופיע בחז"ל. מה התכוון להגיד? שצריך לבטל את הדבר הזה שנקרא נטורי קרתא, את השוטר, את הסנטרי, שיותר לא סנטרי. איש את רעהו חיים בלילה, אלוהי מוראה של מלכות. אחד את השני היה אוכל. ודאי שהחמאס היה אוכל אותנו. בפי אלף, אם אנחנו אוכלים אחד את השני, אם יהודי אוכל יהודי, אז ודאי שגוי אוכל יהודי. כאילו, מה כוונת רבי עקיבא? מה כוונת רבי עקיבא שאני חרובי קרתא? אני סנטרי קרתא? אני חרובי קרתא. זה לא נטורי קרתא. זה לא שומרי העיר בכלל, זה חרובי קרתא. התכוון רבי עקיבא למה שעכשיו אנחנו מתעסקים. ההתעסקות עכשיו היא עם הסנטרי קרתא, מה עושה לבן אדם? מה עושה הסנטרי קרתא לחשוב? שהוא נטורי קרתא. צריך סנטרי קרתא, אבל אל תחשוב שהוא נטורי קרתא. צריך שוטר העיר, אבל אל תחשוב שהוא שומר העיר. כי אם תחשוב שהוא שומר העיר, אז כשהוא לא יהיה שמירה, אתה תחשוב שזה בגללו. כי אם כשיש שמירה זה בזכותו, אז כשאין שמירה זה בגללו. אבל אנחנו הרי יודעים, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים.
אומר דוד המלך המצביא, על מה עמדו רגלינו במלחמה? בזכות מה? זכות שערי ירושלים. אבל זה גם הפוך. אבל זה גם הולך הפוך. שאם לא היו עומדות רגלינו במלחמה, כי יש חיסרון בשערי ירושלים. כי זה ודאי הולך ביחד. כמו ששערי ירושלים או מעמידות את המלחמה, כך שערי ירושלים עושה הפוך. אז אותם סנטרי קרטה הם חרוב וקרטה בעיניים שלנו. צריך סנטרי קרטה. צריך. אם שיבוא משיח אולי לא יהיה צריך. בעריכו בירת השם. הכל הוא יעשה בכוח הדיבור. אבל אפילו דוד המלך היה לו צבא. לא משנה איזה צבא. אנחנו לא מדברים עכשיו להלל צבא כזה או צבא אחר. אבל צריך סנטרי קרטה צריך. זה מציאות. צריך להיות אדם לא נורמלי לחשוב אחרת. אבל מה החרוב וקראת שבזה? שאתה חושב שהוא שומר. הוא אמר כשקוראת הקלה אתה מאשים את המקל ואתה לא פונה לדרכי התשובה שזה דרכי התשובה. כעת זה זמן של תשובה, זה השלמת ימי תשובה. היינו אלול והיה ראש השונה, 10 ימי תשובה והיה סוכות ועשו לנו הערכה, צריך להיות תשובה. אומר הרמב"ם שבזמן שתבוא, זה דבר זה מדרכי התשובה, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, אם מגיעה צרה ואני פונה לקדוש ברוך הוא ולא פונה למקל, אזי מה אני צועק? מה הצעקה? מה צעקתי? אז צעקתי שהכל בגלל מעשיהם הרעים, זה הצעקה. אם זועקים ומריעים לקדוש ברוך הוא תציל אותנו וחוזרים בתשובה, אז אנחנו מפרסמים קבל עם ועדה שידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הוא רע להם. זה המטרה של ההתכנסות. זה המטרה של לזעוק ולהריע. שאני צועק וכל מי ששומע, מה צועקים פה? מה אנשים שם צועקים? הם צועקים כי הם חושבים שהם אשמים, שזה בגללם, שזה בגלל המעשים הרעים שלנו. ככתוב, עוונותיכם יטו אלה. וזהו שיגרום להם להסיר את הצרה מעליהם, אומר הרמב"ם. וזהו, הרמב"ם פוסק להלוכה. וזהו שיגרום להם להסיר את הצרה מעליהם. יש פה צרה, יש פה צרה צרורה. יש פה צרה, זה לא צרה פשוטה. יש פה צרה לא פשוטה בכלל. עומדים סביבנו שונאים ואויבים שמוכנים להרוג אותנו במיתות משונות ברגע שתהיה להם איזושהי תחילת אפשרות, כמו שראינו עכשיו. אומר הרמב"ם, הדרך היחידה לגרום שתסיר הצרה, זה רק אם נחזור בתשובה. אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, אלא יאמרו דבר זה מנהג העולם יראה לנו. וצרה זו נקראת. זה המקרה. יש לנו פה צבא חזק, היה פה תקלה. ההוא היה ככה, וההוא היה נרדם, וההוא היה שיקור, ועשו ככה, לא משנה איזה 1000 ספקולציות ואפשרויות ופטפטת ומילים ושיחות בטלות והאזנות בטלות, כל מיני שאר עניינים בטלים. זה רק שהמכנה המשותף של כולם הוא שזה מקרה. היה פה מקרה, באמת, זה לא קרה כזה מקרה כבר מאז קום המדינה פה, כמה 80 שנה לא קרה כזה מקרה, והנה קרה כזה מקרה. הרי זו אומר הרמב"ם דרך אכזריות, לא רק שלא חוזר בתשובה, אלא גם זה מידת האכזריות. וגורמת להם להידבק עם מעשיהם הרעים, כי אם המעשה הרע הוא זה שקרה, ואם אתה לא חוזר בתשובה, אז אתה ממשיך את המעשה הרע, אז אם ככה הצרות ממשיכות, לא עלינו ולא עליכם. ותוסיף הצרות אחרות, הוא שכתוב בתורה, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. כלומר, כשהביא עליכם צרה, כדי שתשובו, אם תאמרו שהוא קרי, אוסיף לכם חמת אותו קרי. אז למעשה זה מטרת ההתכנסות. לא באים כעת להצביע כל אחד על העבירות שלו ועל מה שכל אחד צריך לשפר או לשנות. זה לא הנקודה. הנקודה המרכזית זה להבין שצריך לחזור בתשובה, ואי אפשר להבין שצריך לחזור בתשובה אם לא נפנים ונבין שזה לא מקרה. לא קרה פה מקרה. כאשר קורה רצח מזעזע כזה, תביא לי ספר ירמיהו. שרק הולך וגדל ולא מבינים אפס קצהו,
אז כל אחד יכול לגשת לאירוע בכל מיני צורות. יש צורה של אלם, אדם באלם. נתקע, זהו, באלם, מרוב צער. לא פועל. ויש כאלה שמלא זעם. נקמה. יש כאלה נקמה, צריך לנקום וצריך לעשות. וכיפר אדמתו עמו. לא, עזה תחרב. לא יישאר בן אדם אחד שמה. ויש אחד שחפש את האשמים, הכל בגלל האלה, אחד בגלל האלה. זה עשה ככה, צריך ועדות חקירה. ויש אחד שסתם מפחד, סתם מפחד לצאת מהבית. מפחד, אולי איזה ערבי, איזה חמאסניק, פתאום ירה בו. ויש כל מיני סיפורים שפה מצאו 90% מהסיפורים שטותיים ולא היו ולא נבראו, אבל בפניקה. ובכל אחד מהדברים יש רק חלקי אמת. בהחלט. זה טבעי שאדם קצת מפחד. ובהחלט שאדם צריך שיהיה לו צער. בהחלט, יש בזה. ובהחלט שוודאי בדרכי ההשתדלות הפשוטים צריך לחפש את מי צריך לתלות על העץ, ואיזה ועדת חקירה תתלה את מי. ודאי. אבל זה הכל טיפות בתוך האמת. יש את האמת האמיתית, יש את האמת לאמיתה. והאמת לאמיתה זה דבר ראשון לשים משקפיים של אמת. והמשקפיים של אמת זה משקפיים של אמונה. זה קודם כל דבר ראשון. מישהו גלגל את העסק פה. מישהו נתן שזה יקרה. אותו הקדוש ברוך הוא, ייתכן שגם מצווה עלינו שנהיה גם קצת בצער, ומצווה עלינו שאחרי זה נחקור למה זה קרה, אבל זה הכל רק דרכי פעולה בעולם הטבע, לא מעל השמש. במעל השמש, על פי הרמב"ם, והרמב"ם אומר שצריך לצעוק, אז ודאי שגם לפי הרמב"ם אחרי שצועקים צריך גם לסדר את העסק בלמייסה, למה השומר נרדם. אבל זה לא הנושא, השומר נרדם בגללך, וחוץ בדרכי המשפט, כמו שכשאדם גנבו לך, זה באמונה גנבו לך כי זה צריך להיגנב. אבל את הגנב צריך לתפוס, אבל זה לא קשור אחד לשני. ההתעסקות הראשונית בהצלה, זה לא לתפוס את הגנב. גם אם צריך לתפוס את הגנב, ואם בדרכי המשפט צריך לתפוס את הגנב, כדי שהארץ תהיה מושתתת על המשפט, אבל זה לא הנושא. הנושא המרכזי זה איפה הלב שלך. הלב צריך להימצא בזה שנעשה כאן מעשה על ידי קודשא בריך הוא. ואומר הבעל שם טוב בספר בראשית, ובחומש בראשית, על הפרשה שלנו, אומר הבעל שם טוב, תראו את הלשון של הבעל שם טוב, אומר הבעל שם טוב, והוא דבר גדול, כאשר קיבלתי ממורי, כך אומר התולדות יעקב יוסף בשם הבעל שם טוב, שבכל צער האדם ובגשמי וברוחני, נא לשמוע את הלשון. זה למעשה רמב"ם, אבל בצורה חסידית. אומר הבעל שם טוב, שבכל צער, כך אומר התולדות יעקב יוסף, שהוא קיבל ממורו, מהבעל שם טוב, שבכל צער האדם, כל צער שיש לאדם, בגשמי וברוחני, בין אם זה בגשמי, בין אם זה ברוחני, אם נותן לב שגם בזה הצער הוא השם יתברך בעצמו, שגם, זה נורא והיום, שגם בכזה צער, בצער היום שעכשיו אנחנו חווים עכשיו, בצער הנורא הזה שיש לעם ישראל, שדם ישראל נשפך, בצער הזה הוא נותן לב שגם בזה הצער הוא השם יתברך בעצמו, אלא שהוא דרך לבוש. וכאשר נודע לו זה, כאשר הוא יודע את הידיעה הזאת, שיש פה רק קודשא בריך הוא בתוך הצער הזה, וכאשר נודע לו זה, הוא שר הלבוש ונתבטל הצער, וכל גזרות רעות מתבטלות. שאם אדם יודע שבתוך הצער עצמו, את הצער הזה זה לבוש של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו בצורת הצער הזאת, והוא מעריך בזה, בעל שם טוב מעריך בזה, בעוד כמה מקומות, אני הבאתי כאן עוד כמה מקומות שהבעל שם טוב מעריך בזה, ובשלח,
אומר הבעל שם טוב, בשלח אותו, זה אותו רעיון, אבל זה עם הרחבות קצת, סליחה. איפה זה בשלח? כן, פה. ובשלח? אומר הבעל שם טוב, בשלח? באות ט' אומר הבעל שם טוב, אמר אויב, ארדוף אשיג החלק שלל, 5 אלפין, אמר אויב, ארדוף אשיג החלק שלל, זה האויב, זה המצרים, זה הקליפה, אמר אויב, ארדוף אשיג, 5 אלפין יש להם. שמעתי ממורי, כי ראשי תיבות, אמר אויב ארדוף, ראשי תיבות הם ה' אלפין, ששם אלופו של עולם מסתתר בסוד שם סמך א' למד, שהשם סמך א' למד זה אחד מהעין בית שמות, שהוא מסתתר בתוך השם של הקליפה של סמך מ' א' למד, בשם של הסמך מ', שבתוך הסמך מ' שזה מסתתר בתוך השם הקדוש סמך א' למד, שזה למעשה השם הזה הוא בא לומר שהסמך מ' הוא שלוחו של קודש בריך הוא ומונע על פיו, והכוח של הסמך מ' לבוא להכשיל אותך הוא לבוש של הקדוש ברוך הוא שמסתתר בתוכו, שזה כשאדם אומר אמר אויב ארדוף אשיג החלק שלל, כשאתה יודע שהאלופו של עולם נמצא בתוך הצרה, הוא מסתתר בתוך הצרה, אז הצרה עוברת לך. ולכן בפרשת וילך, שזה חוזר אותו רעיון שלמעשה הרעיון יוצא לבעל שם טוב, היסוד הזה יוצא לבעל שם טוב מהפסוק, ועת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, ידוע דברי בעל שם טוב, שוועת צרה ליעקב ממנה יבשע, ממנה הכוונה מתוך הצרה, ועת צרה היא ליעקב וממנה מתוך הצרה יבשע. אז אנחנו מחפשים ועת צרה ליעקב ממנה יבשע, איך בתוך הצרה תמונה ישועה. איפה הישועה פה, איזה ישועה פה, תהיה פה מתוך הצרה בעצמה. הבעל שם טוב לא זה הכוונת הבעל שם טוב. ועת צרה ליעקב וממנה אם תדע שהצרה הזאת היא באה מקודש בריך הוא, אז תיוושע. כי כל מטרת הצרה לבוא בלבוש שתדע שהקדוש ברוך הוא מסתתר בתוך הצרה. ולמעשה באריכות יתר אומר את זה הבעל שם טוב בפרשת וילך. אומר הבעל שם טוב פרשת וילך בעוד זין, גם התולדות יעקב יוסף, אז הוא מדבר כאן של העתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, ואנוכי אסתיר פניי מהם. שמעתי ממורי שאם ידע האדם שהקדוש ברוך הוא מסתתר בתוך הצרה, אז אין זה הסתרה, כי נתפרדו כל פועלי אבן. וזהו שאמר ואנוכי אסתיר פניי מהם. רצה לומר שיסתיר מהם שלא ידעו שהקדוש ברוך הוא שם בהסתרה, שזה יהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, מה תהיה הצרה? הצרה תהיה שאנחנו לא נדע שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך ההסתרה, שזה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה. הסתרה שבתוך הסתרה, שלא נדע שבתוך ההסתרה מוסתר הקדוש ברוך הוא, שבתוך הצרה נמצא הקדוש ברוך הוא. הוא מביא כאן ביערות, שמעתי במורי שאם ידע אדם בידיעה ואמונה שלמה שבכל הסתרות ומחשבות זרות, אפילו עבירות לא עלינו, הקדוש ברוך הוא מסתתר שם, אין זה הסתרה כלל. כי בידיעה שהאדם יודע ומאמין שבכל תנועה וערעור דבר גדול ודבר קטן, שם אלופו של עולם, חיות אלוקית, מיד התפרדו כל פועלי אבן, והרע נופל למטה, ונתגלה האור והחיות והאלוקות. וכן אפילו רשע גמור,
המתלהט לדברי עבירה רחמנא ליצלן. הרי גם בחטא גנוז אלופו של העולם, השם ירחם, כן? גם שם אני גנוז, חוץ מעבודה זרה. חוץ מעבודה זרה. ואם אדם יודע, יש לו את הידיעה, שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך ההסתרה, מיד נופל הלבוש, ומיד מגיעה ההצלה. והוא מוסיף ואומר, שלא, גם אם הוא רק יש לו ידיעה, אם אדם יש לו ידיעה, הוא אומר, אני יודע שזה מהקדוש ברוך הוא. הגם, שזה החלק הקשה, שאנחנו נמצאים בתוכו, הגם שאינו מבין את הטוב. אם זה הקדוש ברוך הוא, זה טוב. אם הקדוש ברוך הוא זה טוב, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הצרה הזאת, והוא מסתתר בתוך הצרה, איך זה יכול להיות? לא רק בצרה הזאת, גם בשואה הקדוש ברוך הוא יסתתר. לפי אותו יסוד, בכל צרה של עם ישראל זה רק לבוש של הקדוש ברוך הוא. הרי יש משהו שיכול לעשות לבד? יש מישהו שיכול לעשות משהו לבד? אז אני לא מבין איך זה טוב. אני לא יכול להבין איך זה טוב. אינני מבין איך זה טוב. מכל מקום, גם שאתה אינך מבין, מכל מקום נמתק הדין ממנו. וזה נקרא סוד דין הקשיא, שאני הופך אותו לדין הרפיא. אז אני צריך לקחת את הדין הקשיא, אנחנו צריכים לקחת את הדין הקשיא, ולהפוך את הדין הקשיא לדין הרפיא. אז ההתכנסות שאנחנו מתכנסים כאן, זה למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך הצרה, שהמציאה של הקדוש ברוך הוא בתוך הצרה זה עצם ההתכנסות, זה עצם שאנחנו מתפללים, עצם שאדם חושב מה אני יכול לתקן פה. זה עצמו למצוא את השם יתברך בתוך ההסתרה, ושם אלופו של עולם, וממילא אחרי ששם אלופו של עולם, וממילא הצרה מתבטלת בעזרת השם יתברך. הלכה למעשה. הלכה למעשה, מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו? אז נתחיל קודם כל במה השם לא מצפה מאיתנו. מה הוא לא מצפה? ודאי שהקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו בני אדם, ובן אדם הוא לא נמצא בדרגה, הלוואי שהיינו בדרגה של אמונה בהירה וברורה כל הזמן, אבל בן אדם הוא קרוץ חומר, והוא נבהל, והוא מצטער, והוא רוצה לשמוע חדשות, ונייסים, ומה קרה, ובדיוק מי נהרג. ויש כאלה עוד מגדילים, רוצים גם לראות בעיניים אפילו, השם ירחם. לראות בדיוק איך זה נראה ככה וזה נראה ככה. בדיבורים בטלים, בשיחות טלפון, וכו' וכו'. זה הקדוש ברוך הוא כפי הנראה מסכים לנו בשעה, שעתיים ראשונות. אני לא בא לתת אתר בשם הקדוש ברוך הוא, אבל אני רואה את הבני אדם, זה המציאות של הבן אדם, אדם נמצא בפניקה, הוא צריך שתהיה לו תזונה של דברים בטלים, וקצת התעדכנות, מה קורה שם, אבל זה... עבר כבר 24 שעות, יצאנו ידי חובה לחומרה לכפי שכל השיטות. זהו. מעכשיו זה מזיק. מעכשיו ההתעניינות יתר היא מזיקה בפרטים. בצרה הכללית, יודעים את הצרה, שומעים עוד פרטים. עוד נרצחו עוד ככה, עוד נרצחו. ודאי, צריך לשמוע את זה כדי להשתתף בצער של עם ישראל, אבל לא בפרטים. בית יש לנו ילדים. יכולים להיבהל. מדברים בתוך הבית, עשו ככה, והדברים הופכים להיות על השולחן, מדברים על השולחן. וזה גם לא מצב חינוך, מה הילד מבין שכולם פה בפניקה, כולם מבועלים, כולם מפחדים חס וחלילה. זה לא. מה כן? צריך לשאת בעול. בהחלט. חפץ חיים, כשהיה מלחמה, הוא לא ישן על מיטה. הוא ישן בחדר המדרגות. שאלו אותו, מה זה יועיל לעם ישראל? יש לך חדר מדרגות, מה זה, ילחמו יותר טוב? הוא אמר, אמו אנוכי בצרה. יש את הבחינה של אמו אנוכי בצרה. יש צער לעם ישראל, ישנם יהודים בצער, יש אלפים של משפחות, של אבלות, של פצועים, של השם ירחם. אני נושא בצער. יש לי אני נושא בעול עם חברי. זה נקרא נסיעה בעול עם חברי. יש אחד שירשה למדרגות. יש אחד שצם, יש אחד שמוריד משהו מהתפנוקים שלו, יש אחד כל אחד לפי מה שהוא אדם צריך לדעת שיש את הנסיעה בעול עם החבר שלי. נסיעה בעול הכוונה להצטער איתו, כיוון שקשה מאוד להצטער כשאתה אוכל גלידות, וקשה מאוד להצטער כשאתה מתענג בתענוגי העולם הזה,
בהחלט, זה קשה. ובדרך כלל כשאתה מוריד קצת מהתענוגים, אז אתה נזכר שיש צרה למישהו באיזשהו מקום בעולם. כי עכשיו כולנו פה מתכנסים, כולנו כאן מאוד מאוד חמים, אבל צריכים לדעת שדרכו של ליבא דאינישו, זה הלב של הבן אדם זה ככה, ובעוד 3, 4, 5 ימים, אז נספר שפעם היה כזה דבר, ובעוד חודשיים זה איזה אירוע של פעם, וכל הצער יישאר אצל המשפחות עצמם שנפגעו. אנחנו צריכים לדעת, צריכים לעורר את הלב שלנו, לשאת בעול באמת, לא להיות בהלם ולהצטער על עצמנו. לצאת מהפחד על עצמנו ומהצער שאולי זה יקרה לנו, אלא להשתתף בצער של החבר שלנו. זה 1. 2, לעזור. צריך לעזור. צריך לעזור. ויש עזרה שרק אנחנו יכולים לעזור אותה. יש עזרה שהרבה אנשים יכולים לעזור אותה, ברוך השם. אין לנו נשק, אנחנו לא יודעים להרחב עכשיו. אנחנו לא יודעים לחבוש וללכת לעשות. וגם אם היינו יודעים, כפי נראה יש הרבה כאלה, ולמלות מנות אוכל לחיילים, זה לא, יש מספיק מי שיודע לעשות את זה. יש אבל מה שרק אנחנו יודעים לעשות. שתורה ותפילה, רק אנחנו יודעים לעשות. תורה ותפילה, וזה הנשק המרכזי. התורה ותפילה, זה הנשק המרכזי. כי עומדות היו רגלינו בזכות שערייך ירושלים. שזה נקרא תורה ותפילה. ותורה ותפילה זה כל אחד כפו מה שהוא. איך אני יכול להתרכז? כן, זה מוטב אחד בצער, מה שלא בצער. גם הוא שמה נרצח, ומשפחת הנרצחים לא יכולה להתרכז. כולם נמצאים בתוך צער, כל אחד מתמודד, כל אחד יוצא מגדרו כעת. הם יוצאים מגדרם באונסם, ואנחנו צריכים לצאת מגדרנו ברצוננו. שהיציאה מהגדר זה יציאה מגדר תורה. הקדוש ברוך הוא תפס אותנו כביכול בדיוק במקום הזה, שאנחנו יכולים לתרום תורה, זה בין הזמנים. עכשיו למעשה אני בא ואני אומר, אני הייתי אמור להיות בורא עולם, אני הייתי אמור להיות עכשיו בהפסקה אחרי לימודים ארוכים וכו' וכו', ואני עוזב את זה, אני כולי עכשיו מוקדש לתורה. אני מגיע לבית המדרש ואני יושב ואני הוגה בתורה. הילדים בתוך הבית, הם לומדים בבית. יש ספרי תהילים, צריך לגמור ספרי תהילים. צריך לקחת את הילדים ולרכז אותם בחברות תהילים, ולהגיד כולם תהילים, ולהרבות בתפילה, ולהרבות בתחנונים, ולהרבות בהתבודדויות, ובעיקר הדברים, להרבות בקבלות קצובות בזמן, אני בכוונה מדגיש, קצובות בזמן, להרבות בקבלות קצובות בזמן של תורה בעיקר. של עניין של תורה. כי זה כתוב להדיא. זה כתוב להדיא. ואנחנו צריכים לדעת שהצרה שאנחנו עברנו, היא עוד לא התחלה לצרה שהיא עלולה עוד להיות אם ייכנסו לתוך עזה וילחמו שם ברגל. המספרים שעכשיו ראים הם כלום לעומת מה שיכול להיות. בכלל לא מבינים את המספרים האלה. זה מספרים אחרים. זאת אומרת, צריך פה הרבה סייעתא דשמיא. כל רגע ורגע צריך סייעתא דשמיא. והסייעתא דשמיא כתוב חקוקה עלי ספר. חוץ מזה, כתוב ברמב"ם שעושים תשובה. אז התשובה הראשונה של כל אחד מאיתנו, התשובה זה על תורה, זה התשובה. התשובה הראשונה, כתוב בחז"ל, שהתשובה הראשונה זה על מה ששופטים אותך. שאלה הראשונה ששואלים את הבן אדם, קבעת עיתים לתורה. אז אם זה השאלה הראשונה, זה גם התשובה הראשונה. אם זאת השאלה הראשונה, זה החטא הראשון. אם זה החטא הראשון, אז זה התשובה הראשונה. אז התשובה הראשונה צריכה שאנחנו חוזרים בתשובה על התורה. ואחר כך אדם, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שעיקר התשובה במקום הזה, זה לגרום לקדוש ברוך הוא שיחזור אלינו. הקדוש ברוך הוא כביכול אמר, הראה לנו, אני כביכול לא איתכם. אני כביכול לא איתכם, ויש לזה סיבות. כתוב בחז"ל, תעשי את הסיבות. אז הסיבה הראשונה שכתוב בחז"ל, שכשהקדוש ברוך הוא מראה כביכול שהוא לא איתכם כביכול, הסיבה הראשונה שכתוב בחז"ל זה מחלוקת. חז"ל אומרים שהשראת השכינה בתוך כלל ישראל זה רק השלום. אבל לא המחלוקת של שמאל וימין והפגנות, זה לא זה בכלל. כי שוב אמרנו זה על העניינים שלי, לא העניינים שלו. ועל העניינים שלי במחלוקת, כל אחד מכיר את עצמו את המחלוקת, כל אחד צריך לבדוק את השלום בית שלו, כל אחד צריך לבדוק את העניינים של השכנים שלו, כל אחד צריך לבדוק את הפרגון שלו לחבר שלו, את כל נושא השלום, ואי מחלוקת זה אחד. 2, כתוב בחז"ל, שאחת הסיבות, כן, לצרה, כמו שהרמב"ם כותב, הסיבות לצרה זה שאל תלכו איתי בקרי, דהיינו חיזוק האמונה. ואי אפשר לקחת את הצרה, ועם הצרה להתחזק באפיקורסות.
לקחת את הצרה, והצרה באה ואומרת, תתחזק באמונה. והרמב"ם מביא את הצד, שיש מי שאומר שלא, שהצרה באה לחזק את האפיקורסות, לחזק, אתם תלכו איתי בקרי, אלך אתכם בחמת קרי. ואת הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אתם הלכתם איתי בקרי, אז אני הבאתי צרה. עכשיו, שהבאתי את הצרה, מה אני רוצה? שתבינו אלופינו מסובלים, שנתחזק באמונה. ישנו קול פנימי, לא ליהודי, ישנו קול פנימי לכל ישראלי. זאת שהכל זה נכון, אבל בואו ניכנס בהם קודם. ישנו קול פנימי, שאומר, טוב, עכשיו כל שנה, יש לנו נשק, יהודי היה בלי נשק, בלי כלום, מיד צעק לקדוש ברוך הוא, אין לו ברירה. שאל אותי את אחד הילדים, אבא, זה מקום מסוכן. אמרתי לו, בחוץ לארץ לא מסוכן. פה לפחות אתה חושב שיש לך נשק, שם גם זה אין לך. אבל מצד שני, יש לך אמונה, לפעמים עדיף שם. כי אתה מיד צועק לקדוש ברוך הוא. כי מי יציל אותך? הגיעו הקוזקים, התכנסו בבית הכנסת, צריכנו לצועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותנו. כולם רצו לאמונה. לא רצו לאמונה כי הם היו כל כך בעלי אמונה גדולים פי כמה יותר מאיתנו. יכול להיות שגם, אבל לא עד כדי כך נניח. כי גם לא היה מה. כשאין מה, אז אתה רצה לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו גדלנו על זה שאנחנו ניקח את גורלנו בידינו. גדלנו על זה שאנחנו נפתור את הבעיות. נכון, הייתה פה פשלה, אבל עכשיו ניכנס להם בהם, נראה להם בשיניים, נחנך אותם, נחזר להם. זה הפך ממה שצריך לעשות. זה אמרנו עוד הפעם, זה דרכי השתדלות, זה אתה יודע, אני לא צריך להגיד לך מה צריך לעשות. זה אתה יודע טוב מה צריך לעשות. לא צריך ללמד אותך. יש הרבה אנשים שיודעים לעשות את זה, והם גם עושים את זה, ואנחנו אומרים להם חזק וברוך. לא זה הנושא. הנושא הוא מהו המרכז הדיבור. מהו מרכז הדיבור? המרכז הדיבור שאני מגיע לקדוש ברוך הוא ואומר לו, זה אתה וזה ממך, ואני מאמין בך, ואני חוזר בתשובה, ואני מחזק ענייני האמונה שלי, זה לא השכן, זה אתה. זה לא העירייה, זה אתה. זה לא החברותה, זה אתה הקדוש ברוך הוא. זה לא אשתי, זה אתה. אני מוציא את הקל מסתתר בכל החיים שלי. אני מגיע בסוף לדרגה הזאת, שגם אתה אמרת שהקם להורגך, השכם להורגו, אז צריך לעשות את זה גם כן, אבל אתה אמרת. אני בא הכל מכוחך, אני בא הכל מכוח האמונה, אני יוצא כולי מכוח האמונה, שזה למעשה הדבר המרכזי. זה הדבר המרכזי, הדבר המרכזי של קניית האמונה בכל האסון הגדול שפקד את עמנו. עכשיו כמובן, שרבנו הקדוש אומר שאי אפשר לעשות שום פעולה מהפעולות עכשיו שאני אמרתי, בלי התחזקות. אם אדם יהיה מדוכא, נבח, לא שווה כלום, בלי תורה רשפ"ב, בלי נקודות טובות, אני נזוף וכו' וכו', כי בשמחה תצאון. לצאת מכל הבעיות ומכל הצרות שיש לעם ישראל, זה רק כי בשמחה תצאון. רק אם, איך אני אשמח? איך אני אשמח? מה, אני צריך לבכות? נכון, גם ירמיהו בכה באיכו, והיה בשמחה, כי רוח הקודש הוא רק מתוך שמחה. ואיכה נכתב ברוח הקודש. אז ירמיהו היה בשמחה. הוא כן היה בשמחה. היה בשמחה ובכה. אז בוודאי שאנחנו צריכים בשמחה, יהודי צריך בשמחה. מחנכים אותך, אתה בשמחה. חינכו אותי. אבל אני בוכה על הצרה, ודאי שאני בוכה על הצרה. ספר תהילים הוא מלא בחיות, בוכים איתו, אתה כל ספר תהילים בוכים, תמיד בכה. אבל ספר תהילים נכתב ברוח הקודש, הוא בכ"ד ספרים, הוא נכתב ברוח הקודש. ואין השכינה שורה, אלא מתוך השמחה. אני שמח שאני בוכה, אני שמח שאני בצער, אני שמח שיש לי לב להיות בצער עם עם ישראל. אני שמח שאני מחפש את הקדוש ברוך הוא בתוך כל הצרות. שאני לא נמצא במקום שאני במקום הפך מזה. אני שמח בזה שיש לי קשר עם הקדוש ברוך הוא ושהוא מדבר איתי. שכל הפעולות האלה זה פעולות שמביאות אותנו לזה שהצרה תיפסק. זה מה שאנחנו רוצים. להגיד לקדוש ברוך הוא בעולם, הבנו. אנחנו הבנו מהר. הבנו, בסדר גמור. אני באתי לאשתי, אמרתי לה, אני מוחה לך על הכל סליחה. הכל סליחה, אני מוחה לך, תמחלי גם לי, אנחנו הכל במחילה וסליחה וכפרה. זהו, גמר. מה את רוצה ממני? מה שאת רוצה אני אעשה, אני אלך על הראש, יתחיל לדבר בשקט, יתחיל לצעוק, לרקוד, מה שאת רוצה אני עושה, זהו, גמר. אני בשלום. דופק בצד השכן בדלת, אומר, אתה יכול לבנות 15 קומות, כמה שאתה רוצה, אין לי שום בעיה. תעשה מה שאתה רוצה. שים את האוטו שלך פה, שהילדים שלך ישחקו לי בתוך הבית, אני בשלום, אני הבנתי.
אני מבין, השכינה ברכה, הקדוש ברוך הוא עשה מעשה שאתה לא יכול להגיד מקרה, זהו. אתה צריך מאוד טיפש להגיד שזה מקרה. אין כזה דבר. אין כזה מדינה אפריקאית שזה קורה אצלה. אין כזה מדינה של תת צבא שקורה כזה דבר. אין כזה דבר. אין כזה דבר. אין בעולם כזה דבר. אין בעולם כזה אירוע. 7 שעות של רצח וחייל אחד לא מגיע. אין כזה דבר. אין מסוקים, אין טנקים, אין כלום. שביתה, כולם הולכים לישון. לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני, זה לא יכול... מי שמבין בזה, מבין שזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אין לזה שום הסבר. ומי שיסביר הסברים, הוא מספר ספרי בדיונות ודמיונות. זה לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא ראה שאנחנו במצב של קטני אמונה, אז הוא עשה מעשה שאתה תבין, להגיד שזה מקרה, אתה צריך להיות משוגע. זה רק מאיתו יתברך. זה רק מהשם. אם אתה תלך אחרי המקרה, אתה רק תוכיח כמה שאתה מחוסר דעת. זה לא... חצי שעה, 7 שעות, כובשים אוגדה, כובשים... מה לא עושים? יחפנים. רוצחים, נוסעים לאופקים, 20 קילומטר, חוזרים, הולכים, חוזרים. אתם מבינים על מה מדברים פה בכלל? באיזה מקום? במקום שהוא האזור מלחמה מספר 1 של מדינת ישראל. אם יש מקום שכל הצבא מסתכל עליו, זה שם. 2 זה חיזבאללה. כל הצבא, איך זה יכול להיות? רוב ההרוגים פה שוטרים בכלל. מה קשור שוטרים לפה? אין חיילים, מתו חיילים. קחו לישון כולם. 2 3 6 שעות. על מה אתה מדבר איתי? זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אז אם המסקנה שלך צריך לברוח פה, צריך לחפש פה דרכון זר כדי לעבור מדינה, יכול להיות שזו מסקנה נכונה. אבל זה שטות. זה שטות בסוף. כי את המסקנה המרכזית, תשיג את המסקנה הזאת, אין בעיה, זו זכותך. אבל יש עוד מסקנה שהיא ראשונית. מדברים איתך. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשפה של קטנים ממש. מה הוא אומר לנו? יש אלוקים בשמיים. תדעו, יש הקדוש ברוך הוא. זה לא הייטק ולא כסף, ולא צבא, ולא כוחות, ולא ימין, ולא שמאל, ולא גיבורים, ולא 8300 ו8500 ו8900, וזה לא. יש השם יתברך בעולם, זהו. ואני מדבר איתכם עכשיו. ויש לי איתכם עכשיו שיח, תבינו, זה מאלופו של עולם. ואם נבין את השיח הזה, אז נדע מיד מה צריך לפעול. כי אם זה מאלופו של עולם, צריך לרצות אותו. צריך להתחזק באמונה, צריך להתחזק בתורה, צריך להתחזק במידת השלום, צריך להתחזק בתפילה, צריך להתחזק בשמור את הפה מדברים בטלים, צריך להתחזק בלא לדבר האשמות ודברים אחרים, כי א', אף אחד לא בא להתייעץ איתך, וב' זה מסיח לך את הדעת מהמרכז שנקרא תורה ותפילה ואמונה. אז אתה מסיח לך את הדעת. אם תהיה ועדה ויזמנו אותך להביע דעתך, אז תבוא לשאול את הרב אם מותר לך ללכת לוועדה הזאת או לא. אבל לא נראה שהולכים לזמן אותך באלה שנים הקרובות. אז זה לא הנושא בכלל. זה רק מסיח דעת. זה מסיחי דעת מנקודת האמת. ודאי שכל מי שיש לו את היכולות לעזור, באמת, בגופו, להצלת הפצועים והחולים, ודאי שמי שלא... אבל לא נראה שבציבור הזה זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. הקדוש ברוך הוא מבקש מהציבור שלנו את מה שציבור אחר לא יודע לעשות, והלוואי שידע לעשות. את מה שאנחנו באמת עושים, האם אנחנו מאמינים שזה ככה? המבחן האמונה זה עכשיו. האם באמת אתה מאמין שעומדות היו רגלינו בזכות שערי ירושלים? שכשאתה לומד פה, אתה מציל כמה וכמה חולים פצועים אנוש, שיעברו ממצב של מוות לחיים? האם אנחנו מאמינים כעת שאם חלילה יהיה פה איזושהי מלחמה גדולה, שהתורה שלך וקביעות התורה שלך ועוד שעה לימוד ועוד דיון ועוד כתיבה במחברת ועוד סדר שאתה עושה, הולכים להציל עוד איזה טנק שלא יעלה על איזה מוקש,
עוד איזה הנצלות מאיזה מטענים ומטילים ומשאר העניינים. אתה מאמין? האם אתה באמת מאמין בזה? הרי הוא שהולך שם בשטח, הוא מאמין בזה שאם התת מקלט שלו לא יעבוד, אז חבל על הזמן. הוא מאמין, הוא מנקה אותו, הוא משמן אותו, הוא מאמין שאם לא יהיה לו ערנות, אז השם ירחם עליו. זה הוא מבין. אנחנו אמורים להאמין באותה דרגה, לפחות באותה דרגה, בכוח התורה שלנו. לפחות באותה דרגה, לפחות באותה דרגה, כי דוד המלך אמר שזה יותר, כי עומדות היו רגלינו בזכות שערייך ירושלים. הוא אמר שזה יותר. ודוד המלך לא אמר את זה בתור ראש סנהדרין, הוא אמר את זה בתור המטכ"ל כביכול, בתור המצביא, בתור ראש הצבא הוא אמר את זה. עדות של ראש הצבא. אני יודע שאני מכוון פה את החטא שלי, שלא פגעתי, אני מיד שולח מסר לשערי ירושלים, מה קורה שם? מי מדבר שיחה בטירה ליד הגמורה? מה קורה? למה לא פגעתי? לא יכול להיות שלא פגעתי. אני אמור לפגוע. למה לא לומדים שם? אני לא מה מדברים, זה הכוונה. אז כמובן, כשיש את התפאורה הנכונה, בתים, שריפות, עשן, אז אתה מרגיש שהנשק שלך יותר מציל, וכאן אתה אמור להאמין, אז זה אמת ואמונה. זה אמת ואמונה. וזה הרב שך תמיד היה צועק. הרב שך, זכר צדיק לברכה, זה תמיד היה צועק. אתם חיילים, הוא היה אומר. מלחמת יום הכיפור, הוא צעק את זה. אתם חיילים. אתם חיילים. אתם יושבים ליד הסטנדר, אתם חיילים עכשיו. זה צו 8. יש צו 8. לא גייסו את כולם, את מי שצריך. גייסו את מי שצריך לצו 8. צו 8 של הצבא. כל אחד מאיתנו, להבדיל, זה צו 8. צו 8 ללמוד. ואתה עובד? נכון. מה, אבל ביני וביני אין לך זמן להגיד תהילים? ביני וביני אין לך זמן להגיד משנה ברורה? ביני וביני אין לך זמן להגיד קיצור שולחן ערוך? ביני וביני אתה לא יכול ללמוד כמה משניות? ודאי שכן, זה צו 8, מה נעשה? מגייסים אותך. עכשיו כולם בגיוס. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת. אוי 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 אוי, שמעת מה היה? אוי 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 אוי. זה בסדר, זה טוב מאוד לגברים עד 24 שעות ולנשים עד 72 שעות, זהו. זהו, גמר, אוי אוי אוי, ואי ואי ואי, אוי אוי ואי ואי ואי, בסדר. ואי ואי ואי, אוי אוי אוי. זה היסח הדעת. אתה תפעל, מה אתה, אוי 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 אוי. יש פה פצועים, יש פה הרוגים, תתחיל לפעול, נו. תעבוד, תתחיל לראות. קדימה, נו. מה אתה מסתכל על העסק? מה אתה בהלם? תפתח את הגמרא, תתחיל ללמוד. אני לא יכול להתרכז. אז זה מה שרוצים ממך. אמרו לך, נתנו לך כוח לא להתרכז, כי צריך פה 100 דפים. ואיך תהיה לך 100 דפים, בשעה אתה עושה רק דף. עשו לך צער, קושי, תלמד שעה, זה 100 דפים עכשיו. כי צריך פה כוח של 100 דפים. צריך שב10 שעות שאתה לומד לא יהיה 10 דפים. יהיה 1,000 דפים. צריכים פה עכשיו תותחים, צריך טילים, צריך כוחות. והכוחות האלה נמצאים בתוכנו. זה א', זה תחילת התשובה. זה תחילת התשובה. כי זה שילוב של תורה ואמונה. זה התורה ואמונה. ואני אומר לקדוש ברוך הוא, הנה נזעקתי, הנה נאספתי, והנה אני מאמין, אני הבנתי, אני לא הולך בקרי. אני לא הולך בקרי. כי אם אני הולך בקרי, תגדל הצערה שלכם. ואני חוזר ואומר, אי אפשר לקיים את כל מה שהרב דיברנו, אם אתה לא מתחזק בהתחזקות של שמחה. שנפלה לך הזכות, שאתה מאלה שיכולים לשבת על הסטנדר, שאתה מאלה שיכולים לשבת ללמוד, שאתה מאלה שיכולים לבלום את הפה, שאתה מבין בזה שצריך לבלום את הפה. שאתה מבין שצריך לעשות שלום, שאתה מבין שאתה מהמעט מזער שהקדוש ברוך הוא מדבר איתם. הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם מי שלא שייך באמונה. הוא לא מדבר איתו, השיח הוא לא עם מי שלא קשור באמונה. מי שלא קשור באמונה לא שומע את הדיבורים האלה בכלל. הוא נמצא במקום אחר, הוא נמצא בזה שעוד 3 חודשים הוא יעשה ועדת חקירה, ועכשיו צריך להרוג את כל הערבים. הוא נמצא במקום אחר. הוא בכלל לא, אין לו שיח של אמונה. אז האירוע הזה היה לעורר את מי? אותנו. אז זה מאוד כואב להגיד בעטיינו ולעורר אותנו, אבל כל אחד צריך לקבל לעצמו, להבין שצרות לא באות, כמו שאומר הרמב"ם. הרמב"ם כותב,
איזה בדיוק? אומר החזון איש, בטל נביא מישראל להגיד מה בדיוק. באופן כללי אפשר אבל כן להגיד. אבל ודאי, זה כתוב ברמב"ם, להגיד שזה מקרה, זה אכזריות. לא לעשות עם זה כלום, זה אכזריות, אומר. זה כתוב ברמב"ם. ממידת הרחמנות, מידת הרחמנות על עצמי ועל עם ישראל, כן להתחזק פה באמונה, כן לחזור בתשובה על כל העניינים של כל אחד ואחד, ובעיקר העיקרים להאמין באמונה שלמה, שעל ידי אמת ואמונה, על ידי תורה ותפילה ואמונה, ודאי הקדוש ברוך הוא יוצא מן ההסתרה, ויביא ישועה לעם ישראל, ויגלו מצרותינו, ויאמר די לצרותינו. אני חושב שצריכים לצאת גם עם איזשהו דברים כלליים. כן, אני חושב שכל אחד מאיתנו יקבל לעצמו לפחות, שנוכל לקבל באופן כללי. שנקבל באופן כללי, כולם ביחד, איזושהי קבלה ציבורית, חוץ מהקבלות הפרטיות. אני חושב שראוי שכל אחד מאיתנו יקבל ביחד איזו קבלה כללית, שלפחות להגיד כל יום, במשך 40 יום מהיום, לפחות שנקבל ביחד, להגיד תיקון הכלולי, כל יום, במשך 40 יום מהיום, בלי נדר, נקבל את זה, ואחר כך להגיד, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצורה והשוויון, כל אחד יכתוב לעצמו, זה מופיע בסדרי ספרד ואשכנז, אחינו כל בית ישראל, בלי נדר שנזכה, שבתוך ימים, על ידי ההתעוררות שלנו, הקדוש ברוך הוא יגיד די לצרותינו, ויביא המשך צדקנו במהרה בימינו אמן.